מה? נו. דניאל! בסדר. ראית את דניאל אולי? נו באמת. שנייה, שנייה. נו איפה היא? דניאל! דניאל! וואו, אנחנו מחכים לך! דני! כשמזרזים אותי אני נבהלת והראש עומד מלכת כשמזרזים אותי וההורים חושבים שאני דווקא מסתרכת שאני דווקא מסתרכת אבל אני פשוט כשדניאל הייתה קטנה היא מאוד אהבה לשיר אבל קשה היה לשמוע את הקול שלה. היה צריך לקרב את האוזן אל השפתיים כדי להבין שהילדה שרה מדויק, אבל הקול שלה לא נשמע, וגם הנוכחות שלה הייתה כזו בעולם. רחוק מכולם, לאט יותר, רעש מפריע לה, צבעים, הכל, כל הגירוי החושי של העולם הזה היה יותר מדי. החיבור האישי שלי לדיסק הזה זה החיבור לילדה שאני, או שהייתי, או שאני עדיין, והחיבור שלי כאימא לילדים שאני מגדלת. אני כן אוכלת רק דברים טובים, לאכול אוכל. השירים הם כרגע במצב מאוד ראשוני, אנחנו עשינו מה שקוראים לו בשפה המקצועית סקיצות, זה אומר גיטרה ושירה, וזה תחילת התהליך של העבודה. התחלנו עם זה כמשהו מאוד אישי שלנו, לא חשבנו להוציא את זה החוצה. ואנשים הגיבו לזה בכזו התרגשות, שאמרנו לעצמנו, יש פה משהו שנוגע באנשים אחרים. הטקסט של נירית הוא גם נוגע והוא גם משמעותי באופן אישי לחיים שלי, לחיים של הילדים שלי. אני מרגישה שיש פה מסר. אני מזמינה אתכם להקשיב למסר הזה ולבדוק מהו אותו מסר עבורכם. ברגע ששרים על האתגרים, הופכים אותם ללגיטימיים. זה כבר לא משהו שצריך להסתיר וצריך להתבייש בו. זאת פשוט המציאות. כל מי שהיא כמוני, שהיא לא מוצאת את עצמה בעולם הזה, היא פשוט... זה שירים שיכולים מאוד, היא יכולה מאוד להתחבר אליהם. מה שדניאל לא יודעת, זה שבכל אחת מאיתנו יש ילדה כמוה, קצת עבודה שמתמודדת עם אתגרי החיים. ואולי יש עוד אמהות כמוני שמרגישות אשמה כי הן לא מצליחות להיענות לכל הצרכים של הילדה שלהן. ואולי כולנו היינו רוצים שיסמכו עלינו יותר, כי אז היה לנו יותר קל לסמוך על עצמנו. כל זה מושר בדיסק, בתום ובמתיקות של ילדה בת 12 שקולה נשמע. אני מזמינה אתכם לעוף איתנו ועם הפייה הכחולה. תודה. ואני אומרת אמא, מה שאני הכי זה שתשמחי עליי ואז אהיה בטוחה לפעמים אמא דואגת כי הלב שלי פתוח לפעמים אמא דואגת כי הלב שלי פתוח לפעמים